זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. חגית שפיגל היקרה, שיהיה לך מזל טוב לכבוד יום הולדתך, שיהיה לך הרבה טוב, כל הטוב שבעולם, כל כך הרבה טוב, שלא תהיה לך ברירה, תחלקי גם לאחרים. שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. חגית, נשמה שלי, כאן צביקה הדר. שמעתי שיש לך יום הולדת, 40 זה ה-30 החדש. המון מזל טוב, שיהיה לך נחת, פרנסה טובה, תהני מהעבודה למרות שהעבודה לא פשוטה, שניפגש רק בדברים הטובים, ואיך אומרים אצלנו, שתזרח עלייך השמש. מבחינתי אתה כוכבת העולם, מסך עלה, האנשים מבסוטים, מחזקים את ידייך, תהני מהמשפחה, מהכנופיה מסביב, ובאמת רק בדברים הטובים, מי כמוני יודע. מזל טוב. חגית, נשמה, אני מאחלת לך המון מזל טוב, יום הולדת 40, זה טירוף, אני לא יכולה אפילו לחשוב על זה. אני מקווה שאת עושה חיים ואת מתחילה את חייך מחדש, מה שנקרא. שולחת לך המון המון אהבה וחיבוק גדול, ובגיל 40 אנחנו רק מתחילות לחיות בעצם. אני יודעת את זה מעכשיו. ביי, נשיקות. חגית, שיהיה המון המון מזל טוב. היי חגית, מזל טוב ליום הולדת 50. סליחה, חגית, אני יודעת, סתם. את נראית צעירה משנה לשנה, חגית. חגית הוא ששמעתי מחפשים פה מנהל טיפול נמרץ בסי-קידס. אנחנו מחכים לך, אי אפשר בלעדייך. יש אחלה מזג אוויר, במיוחד עכשיו בחוץ, תראי, אנחנו כולנו בטישרט. כן, חם. חם לאללה, חבל על הזמן. תהנו, מזל טוב חגית, נשיקות. מזל טוב, אוהבים אותך. אוהבים את כולכם. אחלה טרייד-אין עשיתם עם בצלאל בשביל שלושתנו. כן. עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי חגית יקרה, מזל טוב, המון אושר ובריאות, וזהו, אני מתגעגעת אלייך ולכולכם שם. אהודי חגית, בתור אזרח טקסס מספר 1 רציתי לאחל לך לפחות עוד 80 שנות אושר. יאה! פריחת הפקן המסמיר בהקיר, חלון אל ירח בגן ערפילים, רק גשם קטן, רק משב של אוויר, כי כשהוא לא שמח עצוב גם אצלי, תן הציץ שצומח בפרח זקן, שכל העלים בו יראו לו שכן, אל תוך הדנית של אוהב לא אוהב, העלים של הלא ינשרו בגשם קטן, במסמר ובקיר, בפריחת הפתח.
חגית שפיגל, כשאני לא אגיע אליך בחיים, מזל טוב. את מנהלת טיפול נמרץ, טפלי באנשים, שיהיה לך כיף, יהיו לך חיים יפים, ושתוכלי תמיד לטפל באנשים. חגית היקרה, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, חיים של אור ושמחה, ושתמיד תקחי את כל מה שהחיים נותנים לך ותכפילי את זה לעולם, ואל תקחי איתך את העבודה הביתה אף פעם, ושרק תהיה בריאה ושמחה ומאושרת, ותקשיבי להיות הזיקה לחלומות. ואני מקווה באמת לפגוש אותך רק בשמחות. מזל טוב. השיבה היא טובה להזכיר את הזמן בלב המולה של מרגיש לא מורגש, הדברים השבורים התחברו מחדש, גם עם מקלות בגלגלים, גם עם כל השבילים עוד מסלולים, וצריך לעבוד הרבה מאוד שנה לעוד שנה, תצבע את התמונה במשק של אוויר או בגשם קטן, במסמר ובקיר, בפריחת